מדהימה, פשוט מדהימה, האנרגיות שלה, האינטליגנציה שלה, והדרך שהיא מביאה את הידע שלה, איך שהיא יודעת לתת השראה לאחרים, ואני כמנטור וכמאמן בוודאי יודע להעריך את הדברים האלה. הנה, שלום כאן. שלום, אני מדבר עלייך. שלום, נעימון. אז באמת ענה צרופה, ואני ממליץ לכל אחד לפנות לשרון, כי יש מה לקנות, ענה, והיא יודעת לתת את זה.